יאללה, אדם, קום אבא. מזג האוויר 17 מעלות יבודדו הבוקר ויהיה נאה. בכבישים יש עומס תנועה קל מרמת ישי לכיוון קריית טבעון, עומס תנועה בינוני מקריית ביאליק לכיוון קריית חיים, עומסי תנועה כבדים כרגע מאפק לכיוון קריית ביאליק, מרמת יוחנן לכיוון צומת חסידים. בתור ילדה רציתי ללמוד ציור, את האמת בגיל 14, וכאילו בסוף חשבתי על מקצוע, ציירת זה לא מקצוע, במיוחד במגזר הערבי. ספרות זה גם חלק מציור. לעשות תספורת לאישה זה כמו לצייר את התמונה. אני חושבת שאני מאוד מצליחה. ראיתי אותה באיזה חתונה, ואז אהבתי אותה ממבט ראשון. אמרתי, זאת תהיה אשתי. והחלום שלי התגשם. התחתנו, והבאנו ילדים, וחיים ביחד, בשיתוף פעולה מלא. בשבילי כל החיים שלי, בשבילי אמא שלי, אחות שלי, חברה שלי, אשתי, אמא של הילדים שלי. היא בשבילי כל החיים שלי. היה לי מספרה פה 5 דקות מהבית לפני חודשיים. באמת זו החלטה הייתה ממש החלטה מאוד קצרה לחשוב לעבור למספרה אחרת. אני אוהבת חידוש, אני אוהבת להרגיש שעשיתי משהו אחר. זה להתנתק מכולם. זה לא להרגיש שאתה חייב למישהו משהו. לחשוב על לפני 25 שנה, עוד היה כביש עפר, לא היה אוטובוס נכנס לכפר. פתאום אנשים של הכפר התחילו לבוא לעשות פן, אז לא היה ספרית בכפר. חשבו שזה לא מקצוע, את יודעת שאפשר לעבוד בו, אפשר להתפרנס, זה לא מקצוע כמו שכל מקצוע נגיד אחר. את יודעת, התעקשתי, וזה מה שרציתי. צריך ללכת עם האמונה שלך. תראה זה נעלה. לבד מחייך, תראה זה נעלה. כל מה שאני מבשל הם אוכלים, אצלנו. למשל, ממולאים, אורז, ספגטי, ג'דרה, כל מה שצריך. כל מה שצריך יש לי. וזה היה מקובל שילד ככה נכנס למטבח? זה לא עניין של היה מקובל או לא מקובל, הייתי ילד עדיין והייתי בא וזה אמא, זכרונה לברכה הייתה מבקשת ממני, אמא תעזור לי, זה הייתה עוזר לה. תעשה ככה, תעשה ככה. בהתחלה פספסתי הרבה, אבל הייתי מקלקל את האוכל, אבל לאט לאט למדתי. אנשים מתביישים, כאילו מה אני אעזור לאישה, הוא מתבייש להגיד. יש כאלה אנשים שהם עוזרים לאישה, תומכים באישה ועוזרים לילדים, עוזרים בבית וזה, אבל הם לא פותחים את הפה, לא אומרים שאני עוזר. אומר לך לא, אני בא כמו מלך הביתה, לא נוגע בכלום. באיזה שלב החלטתם שאתה
תהיה זה שמחזיק את הבית. בשלב שעשינו את החישובים שלנו, ראיתי אם הם צריכים להחזיק מישהי שתדאג לילדים ותבשל וזה, זה עולה המון כסף. אז כאילו כל מה שאני מרוויח זה יוצא על המטפלת. המשפחה של עאידה זה יחסים מאוד טובים. חמי שיזכה לחיים ארוכים, וחמתי שתזכה גם לחיים ארוכים ובריאות. מבחינתי אלה ההורים שלי, המשפחה שלי. כי הם גם תמכו בי ועזרו לי ואין לי מילים מהבחינה הזאת. עאידה זאת הבת שלהם, גם אני הבן שלהם. אתה בוכה לפעמים, חלים? אם אני בוכה, שאני נזכר באמא שלי, זכרונה לברכה. נזכר בה ומתחיל לשחזר את הילדות שלי, ואפילו שהייתי גם, שהתחתנתי, את הילדים שלי, ואיך היא חיבקה את הילדים שלי, ואיך היא... שאמרו אמא יש אחד, זה באמת אמא יש רק אחד. אמא שלי הייתה אישה טובה, יש לה לב טוב, אוהבת אנשים, אוהבת לעזור, אוהבת לתמוך. ולצערי, בכמה שנים האחרונות, בוא נגיד בסביבות ה-15 שנים האחרונות, הייתה חולה. והייתה מרותקת לכיסא גלגלים. אז כל פעם שהייתי יוצא מבית חולים, אז היה לי כל הדרך דמעות. היא הייתה אצלי בבית כמה פעמים. אפילו שהיינו גרים בקריית עמל, הייתה פעמים. היא הכירה את סיוון ואת אייל ואדם, אבל לצערי את הקטנה היא לא הספיקה לראות. אני מאוד מאוד אוהב אותה ומאוד מאוד הייתי קשור אליה. היום יהיה לי יום מאוד מאוד קשה. קשה מעצמי כל היום. זה קשה. אפילו קשה לי מאוד. אני רק יכול כל הזמן להתפלל שתהיה בגן עדן. היא אישה צדיקה. היינו גרים במדבר, ואז אבא שלי עבר לגור בשפרעם. אז אני גרתי כמה שנים בשפרעם, ואחרי זה אני יצאתי משם. שם זה מגזר ערבי, ואנשים מתחילים להסתכל עליך על כל דבר. זה הבית שאמא שלי הייתה גרה כאן, בבית הזה. איפה שהדגל למעלה? לא, הבית הקודם הזה. הראשון? כן. זה הבית הראשון, זה אמא שלי גרה. וזה הבית השני, זה אני בניתי, ואבא שלי סילק אותי, אמר לי, לא מגיע לך כלום. זה הבית השני שאני בניתי. חאלד, אבא שלך יושב עכשיו במרפסת. כן, אני יודע, ראיתי אותו, אבל אני לא מדבר איתו. כי הוא גרם לעצמו את אבא היום צריך לחבק את הבן שלו וצריך לדאוג לו, לא צריך לזרוק אותו. והוא זרק אותי, והיום אני לא מדבר איתו. המון שנים אנחנו לא מדברים.
פעם אחרונה שראיתי אותו, אם אני לא טועה, זה היה לפני 6 או 7 שנים. ואז ראיתי אותו מרחוק, ואז החלפתי דרך. את הפצע שהוא עשה לי, זה לעולם לא יעבור. מסתכלת על מה שהיה בשפרעם, כאילו איך החלטת שם ללכת עם האמת שלך. מה המחירים ששילמת בשביל זה? כאילו יש לך איזה מטרה בחיים, ואתה הולך איתה, אז הכל קל. ושאתה מקשה, כאילו קשה לך להחליט, אז הכל באמת מתעכב, והכל כאילו נהיה יותר קשה. אבל בסך הכל הייתי ילדה שהגעת לשם, וההחלטה לא לתת לאבא את הכסף. נכון. והגירוש שגירשו אותך, לא עבר דברים פשוטים, ובכל אופן יש לך המון כוחות. אם אתה מחליט על משהו צריך לעמוד, כמובן לא בצד השלילי, תמיד בצד החיובי. ואיך את מתייחסת למחיר של חאלד שילם בשביל האהבה איתך עלייך? אם את חושבת עליו, מה את חושבת? בסדר, אז חאלד הרוויח, אני חושבת שהוא הרוויח אישה טובה, הרוויח חינוך של ילדים בתרבות גבוהה. אני חושבת, אם את מסתכלת על התרבות של הילדים שלי ועל איך הם חיים בשפרעם, אז יש הבדל. והדאגו על המשפחה של חאלד, הוויתור על המשפחה טוטלית. תראי, חבל לי על בעלי שמתנהגים אליו ככה. תראי, זה הם ויתרו עליו ולא הוא עליהם, אני חושבת ככה. כי באמת, הוא עד הרגע האחרון לא ויתר על אימא. בוקר טוב. בוקר טוב. בסדר, חאלד, ברוך השם. המשפחה, כולם בסדר? יפה מאוד. באתם לפה, הוא דפקת בדלת, נכנסת ואמרת שלום, את לא מתנגדת שפה יגורו בדואים? אמרתי, תסלח לי, אתה בן אדם? אז אמר כן. ידעת למה הם באו לבסמת טבעון? שאלת פעם? למה באו לטבעון לגור? לא, שמעתי סיפור רקע שחאלד סיפר לי, אבל זה כל כך לא עניין אותי, שכנים שלי, וגמרנו, מה אני צריכה להיכנס לתוך המרק שלהם? זה לא נעים. אם הם פונים אליי שאני אעזור להם במשהו, כמו שפנו, עאידה פנתה ואמרה שהיא נורא מסוכסכת וקשה לה, היא לא יודעת מה לעשות, מה להחליט, אז נכנסתי לתמונה. וגם אמא שלי, זכרונה לברכה, שהייתה באה לכאן, הייתי מביא את אמא שלי לכאן, והיינו יושבים למטה. נכון, והייתי נוסעת לשפרעם לאמא שלו, והייתי יושבת שם, הייתי יושבת אצל אמא שלו, והיא לא דיברה הרבה עברית, אבל דרך הסימנים הבנו אחד את השנייה, 10. 10, נכון. איפה הקפה שלך? אני כבר שתיתי 1 בבוקר, זה מספיק לי. מספיק לי 1 בבוקר, בבקשה. עדיין חי ג'קי? לא, ג'קי חי. לא, אז היה לה את סטוץ. אז זה ג'קי. בוא. זה כלבם של שני אדונים. שני אדונים. בסדר גמור, אוקיי. להתראות, תמסרי דש לכולם. להתראות, תודה רבה, גם אתה תמסור לעידה ונשיקות לילדים. תודה רבה, ומה שתרצי, מוסכם בינינו, רק ללחוץ על הטלפון. אין בעיה, תודה רבה. להתראות, ביי. דש לכולם. תודה, גם אתה תמסור. תודה.
ואני תמיד, אני לא מסתכלת אחורה, אני מסתכלת יותר קדימה, אני מסתכלת על ההצלחה של הילדים, ליהנות מכל יום שאני קמה בבוקר. אני צריכה להגיד שתודה לאל. גם אם זה היום פחות טוב, יותר טוב, צריך תמיד להגיד שיהיה טוב. היום אני כבר לא מסתכל לעבר, אני מסתכל הלאה קדימה לעתיד. אני כבר מתחיל לשכוח את העבר, לא רוצה לזכר בעבר. כי זה לא עושה לי טוב שאני נזכר בעבר. אבל אני מאוד עם לב שלם, מאוד שמח. וברוך השם היום.